במקום? לא תודה, אני אוהב קולה. אני לא רוצה שתהיתם לי. בכל מקרה אני אוהב קולה. אין בעיה. אוקיי, אוקיי, יאללה. רואיג'י נגד בבובס. נדיר שיוצא לראות ריו או קן בסטרים בארץ. בכלל נדיר לראות את בטרבולס בסטרים. כן, אבל הוא היה פעם הרבה, פשוט הוא לא בא לכל הטורנירים. כן, הוא בא רק לאייפים, כאילו לפחות מה שאני יודע, אבל עכשיו יחליט גם לבוא ללבל אפ. כן, בדיוק. נראה לי הוא בא עם פאג. טוב, תראה, זה לבל אפ ממש סטאקט, למרות שאדום לא הגיע. כולם באו חוץ מפנסי ואדום. כן, לצערנו, אדום חולה, אז הוא לא הגיע. איפה הוויטמינים של אדום? עבדו לזמן מה, אבל החיידקים מצאו קאונטר פליי. פנסי גנב... פנסי גנב אותם לעבודה. גנב הכל. אוקיי, בחרו PS2. כן. אוקיי, וידי שם. כן, יכול להיות שזה סמה בשביל הבטל צ'ק. בילי ג'ם נגד פאקמן. טוב, אני רוצה, אני, זה הולך להיות מאת שהבחנת סבלנות של שניהם. אני חושב שזה מאת שזה מאוד גדול לבטרבולס במשפט הזה. כבר הם רואי ג'ים על יד הקטן. כבר עושה פוקט. לא יודע למה, אבל עושה פוקט. כנראה לתפוח. הוא חושב פוקט להיידרנט? כן, וואו, אוקיי. רואי ג'ים ניד של 52%. על רק שתי היידרנטים. כן. וואו. נראה כאן זירות לדאט בינתיים? תראה, כל הקרב הזה כרגע זה רק על פריוריטי. לא, כן? כן, מכל הפרוג'קטייל של ויליג'ר הם לא נראה לי חוסמים את כל הפרוג'קטיילים שלו. אוקיי, אז... הם עושים מסירות עם היידרנט. אוקיי, וואו. הוא במצב מאוד מסוכן, אני לא יודע איך הוא יחזיר את זה. אוקיי. הוא מחזיר עכשיו. הנה, הוא מתחיל עם הבאקרים והפרים. עם כל ה... כן, בדיוק. וילג'רש... הוא עשה לו פוקט לפעמון. כן, עכשיו זה מסוכן. נראה לי דאון סמש אחד מהפעמון יהרוג. אוקיי. וואו, זה כנראה... כן, זה כנראה היה הורג. זה היה, זה היה. וואו, אוקיי, אוקיי, זה כמעט איבן עוד פעם. נראה לי באותו משקל בערך, אז... ניי! וואו! וואו! ובטרבולס מחזיר את זה. רק מלמעלה עם הדי הדין. זו עדת פוצה טובה. כמעט קרה את הרול. כן, וואי. אני לא יודע מה זה היה סיידי הזה, אבל אני מניח שזה... הוא לקח את המים! וואו, רעיון טוב בטרבולס. אוקיי, עכשיו טיידון, זה בסדר. תראה, הוא יכול לקחת לו כמעט כל דבר. כשהוא זורק את ההיידרנט זה הולך לצד, כאילו זורק כזה או שזה הולך למטה? וואו. אני חושב שזה תלוי מהכיוון שזה פוגע. מוזר, אוקיי. דווקא כן הגיוני. אוקיי, בטרבולס עדיין בהובלה של 80%. כן. כאילו בהתחלה זה היה ההפך. כן, בהתחלה הוא היה ב-150 והוא החזיר את זה והורג אותו ב-80 מלמעלה עם היידרנט, זה... כן. מטורף. ו... וואו! זה עשה רגע 50%. הוא פגע בו עם המפתח ועם ההיידרנט, אז כן. שהוא עשה לו פוקט. נייס, נייס דרופ. אני חשבתי שהוא יעשה מזה פולו-אפ. רגע, מה הוא יכול לקחת את זה מהרצפה? זה לא פרוג'קטל יותר. הייתי בטוח שזה כמו C4, כאילו פרוג'קטל שאפשר לקחת אותו או לעשות לו רפלקט. אפשר לעשות C4 רפלקט. אי אפשר. אפילו שמפילים? כן, אי אפשר. מזר. הוא פשוט החליק שם. מה? מי? בטרבולס, הוא השתמש במים שהוא עשה להם פוקט. הוא דחף אותו כאילו? כן, הוא דחף את עצמו, ממש כמו מגלשת מים. רואיג'י, אוקיי, הוא לא מצא את הקיל, אבל רואיג'י חייב למצוא את הקיל הזה. גם בטרבולס. כן, גם בטרבולס לא מצליח להרוג כל כך. אוקיי, הוא לא משנה. פר הורג. כן. שם עץ. תקיל אותו? כן, אוקיי. אוקיי. חשבתי שזה יפול. הוא עשה לו פוקט לפעמון. כן, זה... באמת יש מאוד גדול עכשיו עם הפעמון הזה. ניסה להפיל את זה על המים. וואו. אני רוצה לעשות לו אופציות.
רוג'י בסטוק אחרון, רגע מה? מה? הוא פגע בסייד בי עם האפ סמש. קח את האיידרן שוב. אוקיי, הוא מת, כן. הורג עם הדאונר. אוקיי, ג'רו, כמו סניק. הסטייק של דאונר הורג תלוי עצמי. מה זאת אומרת? כי בפיצ'ר זה יכול לפעמים, פיצ'ר בשפעמים מחליט לעבור דרך הדאונר. אה, כי הוא קטן, בסדר. כן. אוקיי, אז הוא נראה שלם, בול איבן. עדיין, כן. נראה מסיק את הסטרינגים האחרונים. או, הוא עשה פגעת למפתח. או וואו, פגע בקיר, זה נעלם. אוקיי. חבל. האמת שזה נמשך. אני יודע כמה זמן. זה בשתי דקות, אל תדאג. כן. I'm a timeout. זה וילג'ר ופאקמן, יש סיכוי. רגע. תלוי כמה סבלנים הם יהיו. הם נראים מאוד עכשיו. נראה לי לחוצים קצת. כן. אתם עושים פוקד למפתח! או! מפתח ואיידרנט. כן. יייק. צק ראשון? כן, נולך לרואיג'י. שנייה, הנה. נייס. נייס. אני... בוא נראה אם נקבל עכשיו קאונטר פיק של מוט. כי אני חושב שכל הדמיות שלו הייתה. בוא נראה איזה מפה קודם כל הם ישימו. אני מתערב איתך על PS2. כנראה. זו מפה טובה לשניהם נראה לי. לפאקמן? כן, כן, צודק. אני מקווה שכאילו מתי שיהיה סוק דש נגד רואיג'י. אוי לא. אוי לא. תראה לנו כבר לינק דיטו. כן, אבל... לא, אני לא יודע, פאקמן זה נורא יותר. אף אחד לא הבין מה הולך על המסך. בסנייק דיטו אתה נכנס לאיראן. אוי מיי גאד. World War 3. הולך לעזו, אתה הולך לעוטף עזו. הולך לבטלפילד. אבא לא הסכים לקנות לי עפיפון. אתה עושה בן לבטלפילד. אוקיי, סמשוויל. סמשוויל. רואה שכנראה ישר פאקמן. ידעתי. וואלה. כן, הוא כן עכשיו. בוא נראה, אני רוצה לראות כמה שילד רייקס יהיו. כן, בעיקר עם הבאבים שלו. איזה אופן הוא עושה לעשות קאנסל את דאון סמש? איך קוראים לזה? דאון טילט? לא, לתצומוקי. קצת סאם דיופי, משהו. אתה דאון בי כאילו? זה סייד בי. סייד בי. זה מיקסאפ מעולה. אוקיי, תפס. תפס אותו תפוח עם האף טילט. אפ טילט. כן. הם עושים כאן ספייסינג טוב, אבל סטרינג אחד והוא כבר ב-80% לשנייה. נייס, הוא קרא את הזריקה. הוא ידע שזה טוב. לקח אותה. עוד פעם רואיג'י עם המפתח היידרנט. הוא לא... וואו. גט מלון. הוא אומר את זה הרבה. כן. כן, לא כל כך, הוא לא מקשה להיכנס פנימה. כן, אבל אם הוא מצליח להיכנס אז הוא עבוד. כן, בדיוק. הוא חי? כן, אוקיי, הוא חי. כן, הוא חי. נראה לי הוא עבוד לשוריו עכשיו. ג'אב ג'אב שוריו. כן. הביתה כמעט הורגת. טוב, לא כמעט, אבל קרובה להרוג. תביא לשם לקריאה של הקפיצה. הופה, בורח מהגרב. נייס, נייס, נייס. אני לא יודע אם זה היה רידו ריאקשן שם. ניסו להכין שם איזה סטאפ, לא יודע למה הוא... למה הוא ניסה לעשות. אוקיי, סוף ראשון הולך לבטרבולס. הוא עשה שם רב. עם פייר. הרבה דאון ביז. כן, תודה, הוא רוצה לספוג את הפרוג'קסייל שלו. כן, וגם נראה לי לפגוע בו. כן. זה לא? הרס את זה? אוקיי. זה חבל. היה מוזר קצת, אבל חבל.
זה פגע פה פעמיים נראה לי. לא, זה פגע פעם אחת, זה נפל מהסטייג'. אז רגע, איך הוא חטף פגע מקודם? אולי דרך האפטינט. הוא כן, הוא פשוט עכשיו זה בול איבן. בין 1-41. אני חושב שכן, די באדוונטיג' כאן, בגלל שהוא יכול לקחת עוסק יותר מוקדם. מה? אוקיי. למה? אוקיי. אוי לא! אוי לא! אוי לא! חבל, נראה לי עושה את זה. איידרנט דחף אותו אוף סטייג'. הם ישמעו. חבל. נפל כגיבור. כן, זה שם את רויג'י בהובלה. או, אוקיי. וואו. עד יש איזה הרס לו את הקאדר יחשב. המגן הזה ממש קטן. כן, יש מלא שילד פרשר על הבטרבולס. חייב לקחת את הסטוק הזה. הייתי מבין שזה יהפך למען האמת של רויג'י עם מגן קטן. כן, זה די... צריך להשיג את הסטאפים. זה הבעיה, גם הגדילו לכולם את המגן קצת. כן. בכללי הפאצ' הזה היה וואק. לא וואק. פשוט כאילו... לא כאילו בקטע של רע, פשוט מוזר כזה. למה? הרבה מאוד שילדים, ועכשיו לסמוס יש את האפסטרו הכי חזק במשחק. לסמוס? כן. באמת? כן, יותר חזק משל צ'אריזארד. וכמה הורג? את מריו, ממה שראיתי בטוויטר כמה פעמים, 110. לוקאס הורג ב-60. לא, אפסטרו הוא לבד. אפסטרו? כן, אפסטרו, אפסטרו. שמעתי אפסמש. אה לא, אז אפסטרו, הורג ב-110. אוי לא, הוא מת, הוא מת, הוא לא, לא, אוקיי. הוא חי בינתיים. אין לו ג'אמפ, יש לו ג'אמפ. האם בטרבולס יעשה איזשהו קומבו ויחזיר את זה? בבקשה, בטרבולס. אל תחזב אותי. אנחנו רוצים הייפ. כן, אוי, או, או. או, איידרנט הציל את בטרבולס. איזה מזל יש לבטרבולס. מצד שני הוא גם הרג אותו. אוי, המפתח. אוי, המפתח. טוב, 2-0 לרויג'י, ניצח. מושי, מתי הסט שלי? לא, אני חושב את מושי, מתי הסט שלי? מושי, אתה יודע מתי הסט שלי או ש... אתה בסטרים! עכשיו? הם סיימו. זה איך לשירות. רגע, תביא חיבוק. תביא חיבוק.